יועץ מכתובים מכתב חוב בייז תופקיף ממזיין צ'י וקלולס לידיד נפשי ועייסי כתוב ועבודה ובישני, בפירוס הישן זה דף קיף פאי זיין. תבוך, אגזים תבוך, הרב לכרוך. עושה צ'י וכלו לזודס. עושה בן בו, צ'י וקלולס לידיד הנפשי. בעסק הוא עבודה. יש פה שתי צ'יוס. אחד על המחשוב וזרוס שמפריעים לאדם בעבודת השם. בכל היית צריך להסתובב. שמח כל היום. שלא יטריד אותי שום מחשבות. והאוילה מסתובב כל הזמן למחשבות זולס, מחשבות שתורדות אותו, מחשבות של תאוות, מחשבות של עצבות, של חרדות. מוסטיץ אותו. עדס השם נאמונו, מחכים אסלב, ושתי דבזן סמך אליי, ושתי דלוש נמפוסי. פקיד השם ישורים ושם חלב, אם אני עובד את הקודש ברוך הוא עוד גדב זין ושם חלב יש לכם דרעין לא משוג אף מקום וצווי תצ'יבה רדווינג פנוס ושם שם פה מגלן תצמנן דאש תצ'יבה צ'יבה כלולס לידיד נפשי בעסק הוא עבודה אשר רבים צועקים על המחשוב הזרוס. איך כותב הקהלינה, אז יש כאן מחשוב הזרוס, וזה אייגן המחשוב הזרוס. זה מחשבות זרות, זה המחשבות שלך. איסהבס הסיבה. אמרנו שאדם יש לו בחירה. אם זה מטרה או שזה סיבה. הקדוש ברוך הוא נותן את המחשוב הזרוס שלא זוכתי, אמרנו, זה הדוס בינינו, ככה הקדוש ברוך הוא עשה אותי על המחשוב הזרוס לא, או שזה סיבה זה אומר, המחשוב הזרוס יש לזה סיבה, למה שזה בא מפני כמו שאדם נכנס לקולים כואב לו שהביאו לה אקמול, הוא עושה אקמול, אנחנו לא נותנים אקמול במיון. למה לא? כי הכאב זה לא המחלה, הכאב זה רק סיבה, בגלל שיש מחלה, אז הקדוש ברוך הוא עשה מנגנון שיקב לך. אבל אנחנו צריכים לדעת מה המקור של הכאב. זאת אומרת, יש את הכאב, יש את מה יש את המחלה ויש את מה שהמחלה מסובבת שיש לך כאב זה שיש לך מחשוב הזרוס זה לא הבעיה שלך איי מה הבעיה? יש סיבה מאיפה בא המחשוב הזרוס אדרבה תגיד לי איפה הסיבה היא גדלס שבהם מוסייס איז גדלס גדלס זה פשט שאינם שמחים בעבודו סום. אנישט פריילך מדי עבודו זנה. אז זה צ'וין הוא כבר ראה, אז פנאים כאן באיזה רוב, רוב זוכרים לוח בית שני שם. זאת אומרת הוא מחפש משהו שיותר ממשהו עכשיו, מלא המקום שהוא נמצא.
כבר לא מספקת אותו. המקום שהוא צריך להגיע לשם לא נמצא באופי כבר. איזה מילה, איזה איבת את המחשור הזו עושה לא יפנו. בעלת את מזוג מפרוז, זה מחשור הזו עושה לא יפנו דו. מה זה שייך את המחשור הזו עושה? בסדר. אני לא פה ולא שם, אבל המחשור הזו עושה נכנסים לפה. אז היא אסביר את זה עד מעט, שכל מחשבה שאדם של קדושה צריך להיות בשמחה. אם אתה לא שמח, לא נותנים לך מחשבות קדושות. למה? כי כל מחשבה זה היך להשם היימו. כשהוא כנס להיכל הזה, איבדוס השם זה רק בשמחו. בואי לפונוב, זה רק בנונו. אם אתה לא בשמחו, לא בנונו, אתה לא יכול להכנס. דוי חנוי שחיצו. ושם בחוץ יש מחשבות, הו-הו. זו כתסהבס הסיבה. אדם צריך לדעת שזה לא הבעיה. אני תמיד אומר, הכאב זה רק הסימפטום. זה רק סימפטום שיש פה בעיה. איזה בעיה יש בו? הגדלות שבהם. שאינם שמחים בעבודתם. ולא די להם, זה לא יספק אותם את העבודה שהוא עושה, כי אם בגדלות נפלו אז מהם, רק איזה טונקים מנהים, איפשהו, אבל איכשהו עכשיו, לא סינוך נשגני. רף. וכן, איך אומר, הקלין, היד, הזוג, היצ הסגית. אבל תום הזוג, תז, מורג נסגית, היד, הזוג, הסשוינגית. אם הוא אומר, הסזנגית, אז גם מחר הוא מחפש לטוב. כך הוא אף פעם לא מגיע לטוב. אדם צריך להגיד שעכשיו זה טוב. אז הוא אומר, אם עכשיו זה טוב, אחר כך יהיה עוד יותר טוב. למה זה? אז הסברנו איך באמת עכשיו יכול להיות טוב. כן, זה אני את זה, אני אגיד. זכרח, זכרח. זכרח, ניש וזבוס חגרול צזה. אין לו האדם צריך אמונה. אמונה זה נקרא, שכמה קדוש ברוך הוא נותן לי, זה בדיוק מה שאני צריך לקבל. אומרים שהרב זיש היה נכנס לעיר, היה שומע, בסקו כמה כסף צריך לעשות בעיר הזאת. ולא היה עוזב את העיר עד שלא עשה את הכסף. שהוא שמע. הבן שלו, רב סרול אברום, הוא לא שמע בסקו. מתי שהוא עזב את העיר, הוא היה בטוח שכמה שהוא צריך לעשות, כך הוא עשה. נשכם פייסטה מן, נשכם פייסטה ואני. אומרים, הלל ורב זוכרים לוח היה אומר, שחושבים שבבזי ששמע בסקול, לבסור אברום לא שמע בסקול. בסור אברום גם יכל לשמוע בסקול. אבל זו עבודה יותר גדולה. לא, שלא תשמע בסקול. ושתלחם, אוי, למה לא, אולי אם הייתי נשאר עוד קצת, יכולת לעשות. ולהאמין שמה שיש לי, זה הקודש ברוך רצה שיהיה. החידש של הפירוץ פה הוא שזה לא רק הולך בגשמי, זה גם הולך ברוחניס. איזה אוש השמח בחלקו, גם ברוחניס. זאת אומרת, ברגע שאתה נותן את האמונה, אז הסגית, המקום שהקודש ברוך הוא יביא אותך עכשיו, זה בדיוק תפרו עליך, איך הבבזי שם, לא יניש אותה בבזי שבגלל שהוא לא היה הבעל שם טוב. הנישה זישה, למה הוא לא היה זישה? אם באותו רגע זישה זה זישה, אז זה טוב לו. איך זה יכול להיות טוב לו? עדי שהוא מתחזק עם אמונה. הכלל הוא, בן אדם מתחזק באמונה, זה האמונה שלו נהיית עוד יותר בהירות. מילא כשיש לי יותר אמונה, אז מילא נהיה עוד יותר טוב, ונהיה עוד יותר טוב, ונהיה עוד יותר טוב. אמן שעבזו עדי מנית הסגית, is the next מנית בסן. כי אדם לא עומד באותו דרגה של אמונה. אמונה זה אין סוף. כל שאתה נכנס לאמונה יותר, זה מילה נער לך עוד יותר טוב. וזה אין אמונה. איזה סאביס הסיבה שיש לך מחשוב וזו, זה לא הבעיה. הבעיה זה גדלו שבהם. אדם יש לו מסכות. אתה יודע מה זה המסכה? יש דבר שקוראים לזה גב.
והיות שהוא לא מקבל את הגאווה שהוא רוצה, אז הוא מרביש על זה מסכה. או שהוא מרביש מסכה של עצבות, של משהו הזוי. או שנכנס מסכה של כעס, הוא כועס, למה הוא לא מגיע לו. עוד הגיע תענה, כנועס, מה, לא, לא, זה שום דבר מה שיש לו, זה שתם, זה לא אמיתי. איקה, זה לא נשכן המויד הזה, יא. אלות, אני חב נשת. בסוף אני הכנישת. אז זה הביא לדה בשפע. או, כוחתי, סלדל. כשבורך, אמרנו בשיעור קודם. אז היו צד של הזווילה. שלום כזווילה. בבטיש הוא היה יושב בדווייקס, רואה להם, היה לא, ידעו בזה מה היה בעושה, אז קשקשו, דיברו, זה, עד שומע, זה היה בלהוף הן צפיין טיש, צריך להפסיק לעשות טיש. אין, רואה להם בנקו לא, היה בפה חושב הרבה, והוא רואה להם לא, זה רואה להם עושה לי הרבה, זה אתם מלמדים אותי להיות סבלנות, מלמדים אותי להיות... זה מלך, כן, היה צריך להיות שהאוילם יהיה בשקט, והאוילם לא שתיים הזו ידוס. אבל אם הקדוש ברוך הוא שם את זה ככה, אני מביך הרבה יותר. לא רק אני מביך טיש, אני גם מביך קצת סבלנות, אבל אל תתחיל לעבוד על הסבלנות שלי עכשיו. זאת אומרת, אדם, בשביל שאני אהיה שמח, תלו באמונה שלי, כמה שאתה מאמין. כך תהיה שמח. ברגע שאתה לא אומר, או, יש לו זייגריס? או, זה שיין הזייגר. מה זה טוב? או, ממש בטרף, לא לך חברה. סבלת מזיין עוד, לא ידעו זיין. יא. בסהבס הסיבה, זה שאתה, יש לך מחשוב לזו, זה לא הבעיה. זה רק הסימפטום לבעיה. מה הבעיה? אגב לשבהם. שאין הם שמחים בעבדוס, אני לא יודע אליהם, זה לא מספיק לי מה שיש לי. ירדפו מסך מהם. גדוי לסנף לוס מהם. אה כן, ינה כן, דוז כן, דהה כן. לא מספק, לא מספק אותו. זו גדה פירוץ כלל רישן, כלל גודל בתויר, לי אשמח בחלקוי, עד המכתב הזה אנחנו יודענו אשמח בחלקוי, זה רק בגשמיז. אתה גם בעסק התורה והבוידה, קצת סותר מה שמלמדים אתכם היום בכל המוסדות, אבל לא זוג בפירוץ. גם בעסק התורה והבוידה, עם מעט ועם הרבה, ויהן ממנו, אז אסתנו חמוד הוסט. הספסמס עוד יותר מחדד את זה, איך את המרבה ואיך את המאמת ובאת שחב מלו לשמיים, הוא קם המהלכם, מהלך אחד הוא אמי, יש לנו בעיה שהמישהו אומרת בלבד. אם המרבה יש לנו בעיה או מהממת. סתם לומדים שהממת, זה בסדר, אם חבנו בשמיים, בא הססם, זה בדיוק הפוך, מהממת אין לי בעיה. כי איך הוא מחזיק מעמד המממת? מה מכתב הזה של ה... פיוט, זה צריך ללחם, זה מה שבן שרוצה, ומודה לקודש ברוך מה שנותן לו, ואם זה, זה הכי טוב שיכול להיות, ומבקש לקודש ברוך שיכול לזכות יותר. אז פרי לך, יש לנו בעיה מהמלבה. מה יזיז אותו לכיוון של הבן שרוצה? איך הוא יחפש את הבן שרוצה? אז איך את המלבה ואיך את המלבה? אבל זה מלבה, בבת שיכה מביאו לשמיים, אז כן, אז אין המלבה. אם לא, אם זה יביא אותו לגדלס ולגבי, זה מרמת חשב, זאת אומרת, המרבה, כן, זה אין המרבה, נעשה זמחה מוליב לשמה, זה נהנתו בספס אמס. כלל גודל בתוירה לי ישמר בחלקה גם בעסק התוירה ועבודה, עם מעט ועם הרבה ויהנה ממנה. מה שאין כן, עכשיו הוא יסביר את התהליך, איפה נכנסים לחשוב לזורס? ינקל ברקוביץ' שלו השולם היה אומר נפש, יש לו שתי פירושים. נפש זה אם יש את נפשכו, ראשון של רצונות, ונפש זה רגיעות, שוב אז ואי נופש. שוב אז ואי נופש, רגיעות.
שלווה. בכל זאת שתי דברים שסותרים אחר את השני. נסתלו איזה רצון יש לך. אם זה רצון שאני כבסלקים לי טוב, אם זה רצון לא אתה בואים שלויים בכל דבר, והנפש שלו, המקור שלו זה חלק לקיים ממעל, אז ברגע שיושב כאי אל תאג, אל אפי כמוהם, כנפשי סרק, אליך הולקים, את כל זמן שיש לו את הקודש בוחי בסביבה שלו, זה נותן לו את, את הרגיעות. זאת אומרת, החשק של הרצון שלו זה כמו הנר שרוצה לחזור למקור, ברגע שאני מקרבת בייס הלקים, נהל לו ברוגש, ברגע שאני ברוחז, הוא בבשר ושטר ולכל שהוא בנסך, ברגע, או יזבחד ובמקום, ברגע שאני בא למקום שהקודש ברוך נמצא שם, שם זה טוב לי. אבל אדם שלא שמח, הוא לא מוכן להכניס את הרבונים שלהם לחשבונות האלה של הלימוד שלו. הוא לא מוכן, לא, זה לא נכון, אני מתחיל להרביץ לעצמו, והוא עושה קניו, אני איך קניש, ולא מרוצה מזה. זאת אומרת, הוא לא נותן לנפש את הקיבה של הרבונים שלהם. אז הנפש לא יכול ללכת לישון. הנפש, יש לו תשוקה. את התשוקה לרבונים שלהם אתה לא נותן לו. זה היסוד שהפיוץ אומר, בגלל זה צריכים לחפש תשוקות אחרות. כי הנפש צריך תשוקה, הוא צריך לסל איתם, הוא לא יכול. הוא לא יכול, שום, הוא לא יכול לעמוד בשקט, לא יכול להיות מצב של פרווה. או שאתה מספק לו קדישה, או שהולך למקומות אחרים ומחפש את זה. רק רגע, אבל שיפס בלתם ציקים. מוסה הגיע מעס למעס, שיפס זה אין זך, אבל שמחה דף מזן. אדם, איך לאט לאט? לאט לאט? שתית מרוצה, שתית שמח. שמח, מה אתה מרוצה? שמח, הסתאג' עזיח כמדי יצלנם פרשס ודיבס לנן יצלנך דה פרשה וצעיך ולנן ודיבס סרידת יצלנת ממיך תדוף הרב שלנת בסטיפס בסטיפס שמח וזוול נהיה נפרשה? יו, זוול נהיה נפרשה. וספייג מוסי הגיע מעשה, מעשה ועשה? יו. אבל בשמחה, מי אקסטורך את זה? ושאף את הזו יגפית, אז יעץ וללן עדיין משתתל. ונכניס שדו, ונשדות. אבל דו דחום, דו דחגים פן נפש על פסחניש. וופס, כן, תלרן, אתה לא נדל פלץ, וזה יתון גריפן חיצון. וזה יתון גריפן לסטרח, וזה יתון גריפן לקליפ לדעת. חושבים קצת שספך, חושבים קצת שזוון. זה זוון, עשו משיפה, זה עושה די מספל זן, זה עושה אלס, כפות אלה כבר צדיקים בית מובן. עובד אף זן, פרילך מדבוס הגיטה. צבי זה. מדבוס היה מסביר את זה מאוד יפה. שאתה לא מרוצה, שטינקט פנדה דגייבה, aber da verein legen bossen in den nus und so keine steine in deine dauer damas doch wenn die bis freilach da ta moshech hakol elecha und kse adam ba'tzvut az mez az a mentsh is tsif da me was heißt nachgemis mit der zermen freilach ich ken zan freilach em rotze אני כן זה הפריילך, אני זה המרוצה. וזה? רק בשביל פריילך המרוצה, אני מספק. זוגך, אני כן זה הפריילך, אבל איך ויל, איך ויל ואתה? זאת שתין, הנפש של המנש, זה הבחינה של אין סוף. הנפש של המנש, זה יודע בשפת אין סוף, הנפש של אוכת אין סוף. אבל זה שמח את הבקימן, ואת גאים את המינה. ואת נשגאים את המינה, את הדי זה שרחות יצ, דו זה פהום, את נשכן הום כאן שמחה. שצריך לפסול את הרבודי, על מה שחליץ וכמה אני רואה איזה שפסול. יו, עכשיו ויסנך נחש גני גמח ומה שעשיתי זה לא מספיק, זה המכתב של הפיעור, הבלטניה,
מדבר בזה, תלמד מי חובוב עד, עד חופתי שם הלמד, אז הוא שואל את השאלה הזאת. אומר, יש שתי סוגי חשבון הנפש. יש חשבון הנפש שיש פתאום, אתה מכיר באמצע היום, יורד כזה ענן שחור, וואה, מה יהיה פה, הסיץ חזק ציר, חם פדן קשה. הספסי המסוימים, יש שתי סוגי חשבון הנפש, אומר בלטניה. יש סוג הנפש, חשבון הנפש, אני יוזם את זה, ויש חשבון הנפש שיורד לך באמצע היום ענן שחור, שאתה בזרדות נפידה שזה הנטור ושאתה מדלים כזאת, ורואה רק שחור, נעל לדוס, נעל איזה גיגנג, נעל המגמח, נעל לדודות, ולא מסוגל לצאת משם. זה אומר בלטניה, פיוג, פטרה, ולא לצאת, אז זו עבר, אז זו עבר, יש סוג של חשבון הנפש שכתוב בזוהר הקודש, אדם דבזן, ממור דחישבן, שהוא שולט על החשבון. מה הוא שולט על החשבון? הוא אומר, בוא נשתם, תשמע, חתק, זה ועד המצב. אבל זה תזן, לא מתקדם פה העסק הזה. מה ההבדל? חשבון שאתה עושה את זה, מצד אחד אתה רואה את החורבן שלך, מצד מחי זה, זו כתתשמיעי ניסוס ושמח. אופ! איך זה ידור, זה בשפע הלף תכניו. בשפע הלף מחזות, כן עבר את הגן. זה לא לקח ממנו את השמחה שלו. כשהאלה, מתי שהחשבון הזה ירד לו ככה, ענן בלי התכוננות, לא רק זה לא מביא לו שום חשבון, זה גם גונב לו את מה שיש, או שגם לא יכול לענות מזה, כי הוא נכנס לעצבות. אבל כמתי שהוא עושה חשבון על מה שיש לו, ומה שאין לו, אז הוא אש עד במצב טויג, שבו אם שנדח שמחלפן, אבל תשמי ניסוס ושמחו, אני יכול להגיע על ידי זה לחשבון של שמחה, שקודש ברוך לפחות נותן לי, זה לא יש שקודש ברוך כן נותן, אני בטוח שקודש ברוך ימשיך לתת. מסתדר לך? מסתכל, בין התניא, זה מעניין אמן קדניסט. Simple is a survival game. Wieso? Simple is a survival game. Aber wir sagen mit der Minne, du hast gerade gesagt, die ganze Kirche im Prius ist doch eine Minne, ja? Als man es nicht mit der Minne, als Bechavon hat noch der Chef, der du gestellt wirst, weil er weiß, ob du es geht von mir, er lach ein Schein bis Simche. Wenn er lach sein bis Simche, No, wenn ich wissen, an der Tat der Wildes, musst du mir darf, dass er so ist. זה פרק חובוב. כל עצב יהיה מויסר, שיש איזשהו יתרון עם מעלה של עצבות. אדרבה, עצב מצד עצמו אין בו מעלה. רק שיגיע ויובה ממנה איזשהו יתרון. עצב עצמו זה לא דבר טוב. אבל יש לפעמים, אם העצב, החשבון שלך, יביא אותך לידי שמחה, מיתס בשם הלכות, הבו אחר עצוס, דלמס מייסטרום דה עצוס, למושל, לאיתם מזימונים. כתוב שאדם צריך לעשות לו זמן, בוקר וערב, להיות נימור את החשבונה. עליו אינו יסוף, הוא עושה חשבון במה נפשוי, ולב נשבר, עד איזה נשבר, יחתימה וסתרה אחם, יצריך יצריך באזר מפסק יסבן לבין שבע שמיים, יריך נשבור ולב נשבר. אז, ברגע שאדם יזם את זה לבד, יקיים בו יראי שדקרו את השמיעי ניסוס ושמחו, ושיב לי ססון ישך, עברי הנדיב, תשמחני. אז הוא הבאת, מה שאין כן, העצפיס שנוחת עליך בלי, זה אדם צריך לסלק אותו לגמרי, לא להשאיר את זה שם בכלל. איך חשבון איך שביעת לשמחה? זה אמרתי לך, כי מצד אחד אין לך, אני אם ככה מאיפה יש לך מה שיש לך, כן?
אתה עצוב בגלל אפילו מה שיש לך לא שווה לך בגלל מה שאתה רוצה שיהיה לך. זה אתה לא יכול לעשות את החשבון, זה מתי שענן נופל עליך. אבל אם אתה לבד יזם את זה, לבואי שלא ילמד חוטה כדוס, אבל חוד חשדוס, חוד חשן, צריכה לשהר, אז אומר לו, אבל זה ידך לבואי שלא ילמד גיס תך מיו, ומה אלה בנחזיך עד הסמיגים בבטח. אז לקחתי את מה שאין לי והפכתי אותו לרחמים בשביל מה שיש לי כאן. יו, אנחנו פה במכתוב, בגיצה מהמכתב. חיים. צ'י וקלוליס. ידידי נפשי, בעסק עבודה שלה מצעק למחשוב לזלוז, וסהבס הסיבה, זה לא הבעיה, זה הסימפטום. יגמה הבעיה הגדלה שבהם, שאין הסמכם בעבדוס מודאי להם כי בגדולס נפלוס מהם. כינה כלל גודל בתוירה, להסמר בחלקו, לא רק בכסף, בגשמי, זה גם בעסק התוירה, אבוי דמעט מה ואין ממנו. מה שאין כן, שאדם לא שמח, אם אין הנהנה ושמח, והנפש צריך שמחה, הנפש לא יצא להנוס, אתה לא נותן לו את ההנאה של הקיר בסלקים, הוא צריך את הדוילס נפלוס ומעלה מדרגוסוי, עד רבה מסעב וטב, אז הוא הולך לחפש את זה במקום מסעמת תינופים, וכן מחשובס הזורס, משאין לשמח בבידוסס, אתה לא נותן לנפש שלך את מה שהוא צריך, אז לא יצא בגדוילס נפלוס ממנו ואין לזה, דויכנו ישראל למחשבס חיץ. אני פעם הסברתי את זה באחד השיעורים, בקבול אנחנו יודעים שמתי שאין פירוד בין הדוויקים, אז אין שום אחיזס החיצוינים. כל אחיזס החיצוינים זה רק מתי שיש פירוד בין הדוויקים. ואותו דבר פה. הקלין אומר, ואהבת את השם אלוקיך ובכל לבב חוש אלוהי הליבחו, חולק על עמוקים, אומר הרש"י במקום, אומר שלמה קלינה, אדם לפעמים נמצא במקום מסוים, אבל הלב שלו לא שם, הלב שלו, הרצוי שלו זה היה רוצה, שזה ידוץ, והמקום שהוא נמצא זה מקום אחר, אז יש פירוד בין הלב למקום, זה נקרא, ואהבת את השם אלוקיך, שלא יליבחו חולק על עמוקים. זאת אומרת, ברגע שהלב שלך לא במקום הזה, זה חסר בהבוהפתוס השם אלוקיך שלך. איך אדם מראה את ההבוהפתוס שלו, השם אלוקיך, על ידי שהוא מסכים ונכנע שמה שקודש ברוך הוא עושה איתו, כמו שאבא דואג לילד, אפילו שילד לא מבין מה טוב לזה, אבל איך הילד מראה את האהבה שלו לאבא שלו. עדי שאני סומך עליך, אבא, שמה שאתה עושה זה הכי טוב בשבילי, אז זה נקרא ואהבתוס. ואהבתוס שם לקחו בכל לבבכו, אפילו שאתה נמצא במקום והלב שלך לא מסכים, שלא יהיה ליבכו חולוק על עמוקים. שלא יהיה הלב שלך במקום אחד ואתה נמצא במקום אחר. זאת אומרת, כל המחשוב וזורה של האדם, באים דווקא ברגע שאתה הלב שלך במקום אחר, רץ כבר קדימה, והמקום שאתה עושה פה, דוד כמרנדי על המחשוב הזורס. זה מסביר את זה גם טכנית, שכל מחשוב ומחשוב, איך לשם היימו, אל תחשוב שהמחשבות שלך זה משהו אוטומטי, הזמן הזה כבר פעם, החיוס הקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום תומן מעשה בראשיס, זה כמו החשמל שנראה לך, שהחשמל הזה זה רצף אחד, אבל זה לא נכון, החשמל בא מחברת חשמל, זה בא עם פולסים, זה בא בקצב מסוים. פעם החשמל לא היה כל כך מפותח, כן זה מדלקת ציטט ככה, ראו איך שזה בא היום, שכללו את זה שאתה לא שם לב בכלל. אותו דבר, החיוס שלנו מהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם, זה לא בא ברצף אחד, זה בא עם פולס. איפה הקשר שלנו עם החיוס של הריבון שנכנס לתוך אדם, זה במחשבה. אבל זה המחשבות שלו כל הזמן מתחלפות. למה? כי כל שנייה יש פה אדם חדש בעצם. כל רגע ורגע, אז מחדש, תיווכל. זאת אומרת, כל מחשבה
ששבא עליך הוא היך להשם היימו. אבל אתה תקל, תלוי איזה מחשבה אתה תקבל. אם אתה בשמחה, אתה תקבל מחשבות, קדושות. אם אתה באותו רגע לא בשמחה, אז לא רוצים להכניס אותך לקודש הקדושים, אז דויך פנויסי החיצו, שם זה המקור של המחשוב הסזור הזה. מה שאין כאילו, שכל מחשוב ומחשוב היך להשם היימו. מי שרוצה לכנוס במוקם שאין רוי, ברגע שאתה לא מרוצה ממה שיש לך, אופס, דורך נויסה החוצה, גי זיר דורג יצאון, נשתו נשת. הנה, שיסקים דיין קשה. מה, אז אני לא יוצא יותר? מה, אני לא יהיה לי שיפיס? לא יהיה לי, מה שמות שנותנים לכם היום? כן? דוקטר, ליד איניש בנפשוי, לא מייח בצבי גדוילס, במה זוכו בהם? למה זה צריך לקחת לך את התענוג, מה שיש לך עכשיו, בגלל שאתה לא שמה? איפה שדפסת הסחיס, הוא אומר, קוברינה, זוכו, נעשו לסם חיים. לא יזוכו, מה עשו לסם מובס? איך אני זוכר, לא זוכר? מי זוכר? לא, רק הוא זוכר, אני לא זוכר? לא, לא, אני שפשט לא זוכר. זוכו, אם אתה, כל מה שנותנים לך, אתה מרגיש שזה סחיס שהקודש ברוך נתן לך את זה, איזה מילה, זה סם חיים. אבל אם אתה לא מרוצה מזה, לא יזוכו, אני יכולת לקח לבד, לא הקודש ברוך רוצה לתת לי, זה אותו דבר, זה סם מובס, לא נכנסים אותך למקום הזה. אם אתה רוצה להיכנס למקום שאתה רוצה להיכנס, בשמחה שם אתה יכול להיכנס לשם. אם אתה חי שכל מה שיש לך זה סחיס, אז אתה יש לך שמחה, אם לא לך זה שום ספקט. זה מיילה זוכת בוודאי, ז'וי, לוימה, מוסה, יגיע, מסה, וויסה, שיפס, יא. אבל זה לא סוטה, להיות שמח מה שיש לך עכשיו. הפגן, יש שמח מאוד בהבסק, אבל זה של עכשיו, ובשמחה שמצווה זי, אני יש לי חדשות בשוחה, יסקי לגדוי לעננה. אז ברגע שאתה בשמחה, אז ויזו כתדה קלינה, אז הדימנית is good, the next minute זה נוח בסר. אבל אם אתה רק מחכה שמחה יהיה בסר, ועכשיו לא טוב לך, תמיד תחכה סובן בסר. אז כן, יש לנו כמצבן גיץ. אם יוי מהי תוירה, היי, מצווה, שאין לו כלום עכשיו, זה לא, זה בשביל כיתה א', זה נשאיש פמיר, הוא תחשב הישיב בבוכר, זה נשאיש פמיר. אומרים שהקליסקה הלך למיקרה, ראי זה ספרדי, זה קרחצן. אמר לה קליסקה, שידי יחיה 70 שנה, יזכה, להניח תפיל פעם אחת בחיים, כמו שאתה מניח תפיל, גם צריך להיות שמח. אמרו שהיה אומר, אולי כולה היי ואולי ישאר לנו מכל החיים שלנו איזה נשימה אחת שאנחנו חשבנו בלתי לשם לבד. אז אומר לזו, אתה עושה חשבונות בכמות, אבל בוא נעשה כמות חשבונות באיכות של הדבר. ומה היי תוירה היי מיצה שאין לו כלים? זה עיני. ואיזה היסט? כל מקום שאדם נמצא, שפע סוס ושמח איתו. זאת אומרת, הלוואי זו מי ליפום דגרסטן צדיק ובשפע תליב דגרסטן רוס שם מגיש מיסט, יו? זאת זה לא? למה זה לא? גמור הזו, פולשה ישרו אל מלאי מיצוס קרימן. לא יפסה מלאי מיצוס קרימן, פרוס הייס זה פולשה ישרו אל. אומר הפירות, ואל אין השמח ונהנה מהן, דפר הישרה פולשה ישרו. ונהיה זו זעם פרילך, איזישה, איזישה, ודאי זו סרבין, אומר כאן, דוס ודו בשפה גיט מייץ,
אז זה צ'וי ואב נתן ליוסף לבוא על הכיס ויודה שלו. אז פעם אחת נתן לו את הכסב יד, שבוא על הכסב יד, ו... ואחר כך הוא קרא לו בתוך הוואת הזה, כן? מה עם הדף השני? אתה לא הוואת, למה לא הוואת על הדף השני גם? דרבת מגיעים לשיס דו סיקיק, לא בו דו סיקיק? דרבת מגיעים לשיס סיקיק נוח הבלט, לא חיק נוח הבלט. נחפ שזיך עליין, ושפת גים צלן, אז הוא יפיל, דנק את הבן שלו לפדהם. את מגיעים נוח, הלכם דנק, לפדהם הולכת. מה שאין כן, אדם שיסמך במעשוב, אל הישן יש כאן פשע. נשנה הישן יש כאן פשע, לא רק אתה תסמך, כמיים פונם אל פונם, כן לב אודם לאודם. ואני מחייך עליך, אתה מחייך עליי בחזרה. אני בפיילך מתן בשפר, אז יסמך השם במעשוב. אלא בשפר, יהי כבוד השם לא אלום. אז ישמח השם במעשה, אלא בשפר דיך אוכת. אפשר להרחיב את הדיבור עוד יותר, יש להעמיל בעסק הזה, אני יכול להרחיב פה הרבה על הנושא הזה, אבל תוירה וחוכמה עד אין חקר. רק אני אוסיף לכם ספסמס. ספסמס אומר, הבורח מן הכובד אומר את המשנה, הכובד רואי דפח. הרואי דפח הכובד, כובד בורח ממנו. שאל הספסמס, אני לא מבין. הבן אדם הזה לא רוצה כובד. אז בורח מן הכובד. הווילדס יש טוב. ובשביל זה אתה כובד רואי דפח. הוא לא רוצה את זה, הווילדס יש. זה דנק זוג משכוח. עד עשת אימץ סמת הוויל, אז איך יש כאן כובד? ובאקוד אף רואי דפח. מה הספסמס פשט אנדשט. יש סיפור ידוע. מצשר בזדח מדצן למייסה. שהיה הריג'נר פעם שאל את הסבן הרוף, שמכבדים אותך, איך אתה מקבל קוביד? מה הסבן הרוף? קוביד? פשוט. אמר, הריג'נר לא ככה מקבלים קוביד. איך כן? אז אמר לו, היה מלך, שהיה לו בין מדינות, בכל מדינה יש שר שהוא ממונה על המדינה הזאת. וביום אחד המלך בא לבקר במדינה הזאת, והוא אמר לשר, תשמע, אני הולך לבקר, כן, אבל אני לא יודע שאני יודעים שהמלך פה, אני אבוא בלבוש אזרחי ולא ישימו לב שאני מלך. בסדר, מחכה לו, המלך מגיע, אף אחד לא מכיר את המלך, כולם מכירים את השר, הוא הולך עם כל הבגדים שלו, כולם משתחווים לו, והוא הולך ברחוב יחד עם המלך. מה חושב אז השר בלב שלו, שכולם משתחווים לו, ופה לידי יש את ה... מלך, שכל הכבוד שיש לי זה בא מהמלך, מה משתחווים לי אז? אומר הריג'נר, ככה צריכים לקבל כבוד. מתי שמכבדים אותך, צריך לחשוב, זה הכבוד שלי, הכל מה שיש לריבון שלו נותן לי את זה. אז המלך, זו ידחנו להם אין כבוד, יהי כבוד, ידע שם לא אילום. ברגע שאני מחזיר את הכבוד בחזרה לריבון שלו אילום, אז ישמח השם במעשה, זה המלך שמח שאתה לא לקחת את זה לעצמך ואתה נותן את זה בחזרה אליו. זוג דספס אמס, הבורח מן הכובד זה לא פשוט שהוא בורח מהכובד. הוא אומר, לקים כובד ההוא, רק מה, הוא לא לוקח את הזכות של הכובד לעצמו. אז בורח שהוא הסיבה של הכובד, הוא בורח ואומר שמי זה הכובד, הריבון שלהם זה הכובד. זאת אומרת, הוא מלא את הכובד, נותן את הכובד למי ששייך הכובד. אז הכובד רואי דפח, כל הכבוד מכל העולם בא אליו. למה? כי דרכו יהיה למעלי להגיע אלו ויזבורך. אותו דבר, ברגע שאתה תהיה שמח עם מה שיש לך. מה פשוט תהיה שמח עם מה שיש לך? כשאתה לומד תורה, אתה יודע שהשם ספוס את טיפתוך, לפי ארית נסך. אתה יודע שאתה לומד תורה, זה שכינה מדבס מתוך גרון, לא אתה אומר, הוא אומר את זה, אז אוטומטי כל התורה יבוא אליך, כמו שהוא אומר, אתה תזכר אפילו מה שאין לך. והנה פה בסוף הוא אומר, כמה מילים שזה בעצם הדובדבן של השיר. אבל כלולה דמילסה הוא המינה.
ואמינה יוחש מסאי. אולי הרב יכול לעזור לנו מה כתוב פה. The last day, yeah, do this, that was some years ago, land. Ah, well, clearly the mill, see, yeah. See, my help me, it's over, over, over. Ah, well, the last is expert. Ah, well, clearly the mill, see, who am in it? A mom and you, Hish Masai, my mouth's in poor. A mother blocks of Lola Minna. Mazi, you, Hish Masai. You, Hish, no, Hishim. Ben Dom, with a big Hishim, with the toilet, yeah. אגן הפלינקה, ולא בכבידות, הוא... כן, כשאדם שמח, הוא מאוד קליל, מאוד... כשאדם עצוב, זה בכבידות. למה זה? אז באנו שהנפש של אדם, הוא צריך סבית נפש, רצון. מה הרצון שלו? ספק אותי. ומה אני יכול לספק אותו? רק כדי שאני אתן לו משהו יותר ממנו. מה יותר מהנפש? הרוח. מה יותר מהרוח? הנשמה. מה יותר מהנשמה? עד אינסוף ברוך היא. אז אתה נותן לנפש שלו, אני קיר וסליקים לי טוב. אוי זוכרת במקום, אתה נותן לו את מה שיש לו, אז במילה הוא שמח. ברגע שאתה רק רוצה לתת לו בלי אמונה, מה פוש בלי אמונה? איך הגמחת, איך הגטון, איך הגפפן? זאת אומרת, אתה לא נותן לו נפש, אתה נותן לו גוף. ממה, אני יכול. זה. איך, מיך, תיך, פנים בלעד גונשת. למה? כי הגוף, את החטוי תזח. אתה לא יכול לספק את הנפש עם גוף. אתה יכול לספק את הנפש עם אין סוף, אבל עם גוף אתה לא תספק את הנפש. זאת אומרת, אבל כלו לדמילס האמינה, ברגע שאדם נכנס לתוך אמונה, אז מה זה אמונה? אמונה שמה שאתה משיג זה גם לא שוכח. זה בא מעין המושג. זה הקודש בורכי. אז ממילא אתה קשור, איך אמרנו שם, מהבל שם טוב, פרש הסנוסה, אדם עושה נקודה אחת בדבקה של הקודש בורכי, זה דוביק לכל האין סוף, כשם אין. אין פירוט, רק פה יש פירוט. זאת אומרת, אותו רגע שאתה נותן אמונה, זה מלא את השמחה של הנפש. אבל אם אתה לא חי אמונה, אתה חי גוף, אני אמרתי ואני עשיתי ואני זה, הנפש מסתובב רק, אין לו את השמחה. הפוך, אמינה יוחש מסאי. אז פתאום כל הגוף נהיה בכלילות. למה? במקום שאתה משכת עם ה... עם האגו שלך משכת את הנפש לגוף, אתה לקחת את כל הגוף וגם מלאת את זה ביחד הנפש אלה ויסבוך. אם מי לבית אפשרלך דגן צדח. זה הרמב״ם בסוף שם בריקודים שם, בשמחס בייס השאיר. למה? החסידים הראשונים, ברגע כמו להבה, שהולך לאש, שהוא לא מגיש שום דבר, ברגע שאתה יודע שאתה נמצא לפני האיברים שלהם, אז פתאום האיברים שלך יכולים לתומם, הכל זז פה. אבל אם אתה צריך לזור, אם אני צריך להיכנס לריקוד או לא, נמחת אחרי, קנטקניש, הרגליים שלו נהיים קפואים פתאום, הוא לא יכול מסוגל, הוא בורח, למה? כי הוא לקח את הנפש והכביד את ה... את כל האיברים שלו, אבל ברגע שהוא לוקח את הנפש ויש פה שמחה, אז הפוך, אז אמינה יוחש מסאי. שכוח.